אולד סקול? לא, ניו סקול. בואו נדבר רגע על העתיד. אלבום לייטבנדר, אחד הגלשנים היותר ורסטיליים, רדיקליים ואוחזים, שהרגליים שלי פגשו, וגם אחיין קטלן, אם הכרתם אותו, אדר אשקובן, גולש על הגלשן הזה. ובואו נדבר על מה שקורה פה. אתם מסתכלים על איזשהו סקטבורד קטן, בגודל 4.11-27 ליטר, מידת הסטוק שלו מגיעה ב-5.3-28 ליטר, וזה נראה כמו איזה אולד סקול טווין כזה, חביב ומגניב, אבל הוא חביב, מגניב, אבל מאוד עצבני ואגרסיבי. למה? כי יש פה אינטרפטציה מודרנית של השייפר מט פארקר, לכל מה שהיה פעם, עם פוילינג מודרני, עם קונקייבים מודרניים ורוקרים מודרניים. אז בואו נתחיל להבין מה קורה פה בגלשן הזה, ששונה מכל הגלשנים שראינו עד היום. אז האלמנט היותר מיושן זה כל השטח באזור החזה, שמאפשר עדיין חתירה ושיות בחלקים המתים של הגל, שזה אלמנט מאוד מאוד חשוב לגלשן הזה. אבל ברגע שאנחנו עוברים לחלק התחתון, חלק של הביזנס, כמו שאנחנו קוראים לו, יש כאן שתי אלמנטים מאוד קריטיים שגורמים לגלשן הזה להיות סופר סופר אגרסיבי, וזה ההקטנה של אזור הטייל, שמאפשר דיוק בסיבובים בחלקים היותר אגרסיביים של הגל, והזזה של החרבות אחורה. אז ברגע שאנחנו מדברים על רמת הקונטור, ברגע שהטייל נהיה קטן והחרבות זזו אחורה, נוצרת נעילה בהיגוי של הגלשן, שמאפשרת אחיזה יתרה בחלקים של הגל הוורטיקלי, בין אם זה בדרופ לתוך צינור, בין אם זה בסיבוב קריטי על הליפ או בתוך הפוקט. זה מאפשר הרבה יותר שליטה וביטחון, לעומת אולד סקול טווינס, שהם כאלה משוחררים וכיפים ומהירים, אבל בחלק האמיתי של הגל, שרוצים לעשות את הסיבוב בצורה מודרנית, זה לא באמת יכול לקרות עם הגלשנים היותר מיושנים, שמאפשרים המון כיף, אבל פה יש תחושה של שורטבורד אגרסיבי, שאפשר להיכנס איתו בכל הכוח ובכל העוצמה, וליצור חוויה מאוד מאוד מעניינת. למה? כי הגלשן קצר. אז בעצם בפוקטים האלה הסיבוב הוא לא כמו של גלשן עם רייל מאוד מאוד ארוך, שורטבורד, אז נוצר אלמנט מאוד מאוד מעניין. עכשיו, עוד דבר הוא הפוילינג, בעצם חלוקת האובעים, שפה יש לנו אלמנט גם ישן, שזה הפלט דק הזה, שהאובי של הגלשן הולך לכל רוחב הגלשן, מגיע לרייל יחסית עבה פה, אבל ברגע שאנחנו עוברים לכאן, זה מאוד מאוד דק, ככה שזה מאפשר רגישות יתרה. בשילוב עם רוקר קצת יותר גבוה מהגלשנים המסורתיים וקיקטייל, אפשר לעלות אל מול הקיר גם בבקסייד וגם בפרונטסייד, בגלל שהטייל יותר קטן, אפשר לעשות פיבוט גם בנקודות שהגלשני אולד סקול לא מאפשרים לנו, ולקבל תחושה של שורטבורד, אבל קצת בתרגום שונה. והדבר האחרון, האלמנט שהופך את הגלשן הזה לאוחז בקירות מאוד מאוד חזקים, זה הקונקייב, או יותר נכון, הקונקייבים. ובשביל זה אני צריך את הפלס קליניקה הנאמן, תמיד איתנו. אני רואה כאן סינגל מאוד עמוק של גלשנים לגלים גבוהים, אוקיי? סינגל ממש ממש עמוק עד אזור החרבות, רק באזור החרבות הוא מתעדן. נוסף לו דאבל כדי לאפשר לנדנד את הגלשן רייל טו רייל בקלות גם כשהים חלש. כאן הגלשן הופך רק לדאבל בין החרבות, ופה זה הופך לוי מאוד מאוד אגרסיבי, ממש. ככה שיש רגישות אדירה בין ים קטן לים חזק עם יכולת אחיזה מטורפת. האלבום לייטבנדר באמת מכופף את האור ומאפשר חוויה שונה, חדשנית. ניו סקול אני קורא לה לגמרי, אפשר לגלוש עליה בסטייל כזה חסר מאמץ כמו אשר, אפשר לנסות כמו אחיין קטלן, לעלות מעל הליפ, להעיף ארים, רוורסים, הגלשן הזה עושה הכל, תלוי לאן אתם רוצים לקחת אותו. אלבום לייטבנדר של מט פארקר, אלבום סרפבורדס, זה הדיבור, קסטום אך ורק, דברו איתנו בקליניקה.